פרשת השבוע. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יטמע בעמיו. כי אם תשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, ולבנו ולביתו ולאחיו, ולאחתו הבתולה הקרובה אליו, וכולי, לא יטמע. אז הפרשה מזהירה על הכהנים שמצווים לא להיטמות למתים. יש להם עוד ציווי, שיש נשים מסוימות שאסור להם לקחת מאישה. למה? כי הם קדושים, כי קדוש הוא לאלוהיו. הכהן צריך לשמור על עצמו בקדושה, יש לו מצוות מיוחדות. במדרש כתוב שמהיראה שהיה ירא אהרון מהקדוש ברוך הוא, אהרון היה ירא מהקדוש ברוך הוא, אחרי מעשה העגל להתיירא. אז מאותה יראה אמר לו הקדוש ברוך הוא, היך שאני מצווה אותך את הציווי הזה, את המצווה הזאת תקבל. לנפש לא יטמא בעמיו, כי אם להישארו הקרוב אליו. יש לו מצווה לא להיטמות למתים. מה זה קשור? היראה שהאהרון נתיירא מהקדוש ברוך הוא, למצווה הזאת, לשכר הזה שהוא קיבל, לנפש לא יטמא בעמיו. שהמצווה הזאת, אומר המדרש, לא בטלה. גם כשבית המקדש חרב, אז המצווה הזאת היא קיימת. תשאל, אבל הרי כהן אסור לו לישא גרושה, גם כן, אסור לו לתת עם גרושה, גם היום. מה מיוחד במצווה הזאת לנפש לא יטמע בעמיו? אז ראיתי שאומר בספר זרע שמשון של רבי שמשון נחמני, היה אחד מהאחרונים לפני 300 שנה, והוא נפטר, השם ישמור, נפטר בליבנים. אז הוא אמר שהוא מבקש שילמדו בספרים שלו, שזה העילוי נשמתו, זה, כן, זה כמו הבנים שלו. אז הוא מעריך בדבר, ואז הוא כותב על תוכן הדברים, שהיה מקום לומר, באמת יש שאלה כזאת שהבן איש חי שואל, היה מקום לומר, אם כהן כבר נטמע, זהו, הוא טמא מת, זהו, נטמע. מה יעזור עכשיו שתגיד לו שאסור לו להתאמות עוד? הוא כבר נטמע, הוא טמא. אבל אף על פי כן, יש ציווי מיוחד שגם היום, שכולנו כבר טמאים מתים, כהן אסור לו להתאמות למתים. וגם אם היה באיזה טעות, היה באוהל המת, הוא מהר צריך לצאת. צריך ללכת מהר. אז הוא אומר, אתה רואה שגם כהן שנטמע, עדיין יש לו מצווה לנפש לא יטמע בעמיו. לא תגיד, טוב, זהו, נטמע, עכשיו תחכה עד שיהיה לך אפר פרה אדומה. כל זמן שאין אפר פרה אדומה, מותר לו להתאמות. לא, לא, אין כזה דבר. עדיין יש לך, אומר, אתה יודע מאיפה זה נובע. זה נובע כי אני השם השוכן איתם בתוך תומעותם. הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך תומעותם, נמצא בכל רגע ורגע. אז מהמציאות הזאת שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, כביכול גם בתוך תומעותם, אז מה זה משנה? אז נכון, האדם נטמע, אבל אל תמשיך להתאמות. זה כמו האדם שקע סנטימטר בתוך הבוץ. אל תשקע 2 סנטימטר, אל תשקע 3 סנטימטר, אל תמשיך להיות בתוך הבוץ, אתה שוקע עוד. אומר, התומעה הזאת זה כמו שהאדם שוקע עוד ועוד ועוד. זה לא כמו שתגיד, טוב, כולי טבעתי כבר, טבעתי בבין מצולע ואין מעומד, טבעתי במעמקי מים וזהו. לא, זה לא ככה. אומר, אתה יודע, זה מכוח היראה שהאהרון היה ירא מהקדוש ברוך הוא. כשהאדם ירא מהקדוש ברוך הוא, אז הוא חי את הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מצוין, אתה יראת ממני, אתה הרגשת את היראה ממני. זאת אומרת ש... הרגשת את המציאות של השם נמצא פה, אז אני אתן לך גם כן מצווה כזאת שתיתן לך את המציאות של השם, שתדע לך שאסור להתאמות למתים, כי השם נמצא איתך. זה המידה כנגד מידה, שהאהרון צריך להיזהר לא להתאמות למתים, כי אני השם השוכן איתם בתוך תומותם. רש"י מביא, אמור אל הכהנים, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. אז תראו שכתוב כאן, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. אמירה, אמירה רכה, אמירה זה לשון רכה, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. אמירה זה לשון רך, דיבור זה לשון קשה. ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון. אתם בני אהרון, מה היה אהרון? אהרון היה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, אתם הולכים לאהוב שלום, לרדוף שלום. אתם יודעים איך אוהבים שלום, איך חוטפים שלום? אמור ואמרת, אומרים את זה באמירה רכה. צריך בנחת, כדי שיקבלו ממנו. אבל אם אתם תבואו לאנשים עם פטישים בראש, אז לא יבואו. הרגזן לא עלה בידו, אלא רגזנו אותו. ואז אף אחד לא יקבל ממך.
כן, כמו שאמרנו פעם, כתוב דברי שלמה בן דוד, מלך ישראל. ואז כתוב שמה, הבל הבלים אמר קהלת, הכל הבל. דברי שלמה בן דוד, שלמה בא להגיד דברים, דברי החוכמה, היה חכם מכל אדם. אבל הוא אמר, בא להגיד בתוך דיבור, שזה קשה. אמרו לו, הבל הבלים אמר קהלת, לך לך, הבל הבלים, הכל הבל, לא נשמע לך. אבל כששלמה אמר, שיר השירים אשר לשלמה, בואו תשמעו, אני בא להגיד בצורה יפה, אז אמרו לו, ישקל עם הנשקות פיו, כי טובים דודיך מיין, השמיעיני את קולך, אז כאן כולם פתאום כולם שמעים, מקבלים ממנו, איך זה? החליף את הטון, הוא החליף שם כמה מקמים, פעם זה היה מקם סבא, עכשיו זה מקם ככה, לא ביד חזקה, אלא בדיבורך. אז כשהוא מדבר באופן טוב, אז מקבלים ממנו. אתה מדבר משלה. זה הכלל. משלה, שלמה מלך ישראל. משלים, בדרך משל, בתחת החגורה, בצורה עדינה. גם, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. אומרים שרב שלמה מזוויל, היה איש אלוקים קדוש, האדמו"ר מזוויל, הסבא רבא של האדמו"ר, של האדמו"ר היום, האדמו"ר מזוויל. פעם בא אליו איזה בחור, ובחור הזה כבר פרש, אז הוא אמר לו, פרש מהעולם, מדרך התורה. התרחק, הלך, היה רחוק מאוד. אז הוא בא ואמר לרב שלמה מזוויל, אמר לו לאדמו"ר, הרי אל תדבר איתי על ששכר ועונש, ותתחיל לשכנע אותי עכשיו לשמור תורה ומצוות ולשמור שבת. תן לי מנוחה, אתה כבר יודע שאני בחרתי לי את הדרך שלי, תן לי לעשות מה שאני רוצה. אמר לו האדמו"ר, תשמע טוב, אני לא בא לשכנע אותך, תעשה מה שהדרך שבחרת, זה מה שטוב לך. אמר לו, אבל אני רוצה רק להגיד לך דבר אחד, תדע לך שאם אתה בא לעשות עכשיו איזה משהו, נאמר אתה עכשיו בא לחלל שבת, ולפני שאתה מחלל שבת, יש לך עכשיו איזה איסורי מצפון מבפנים. תדע לך שגם אם בסופו של דבר אתה תחלל שבת, אבל תדע שהקדוש ברוך הוא ייתן לך שכר. על האיסורי מצפון האלו הקדוש ברוך הוא ייתן לך שכר. ותדע שאם בסופו של דבר אתה תתגבר ולא תחלל שבת, אני מקנה בעולם הבא שלך. אתה יודע מה אתה תהיה? מה אתה תהיה? אומרים שאותו בחור לא זז משם עד שחזר בתשובה שלמה. אבל איפה זה המצפון החדש? החזרה בתשובה שלו, זהו, זה מה שעשה לו. הוא תפס אותו בדברים הקטנים, להזהיר גדולים על הקטנים, הוא תפס אותו בדבר הקטן. נכון, אתה עושה מה שאתה רוצה, אבל יהיה לך פה איזה איסורי מצפון. כאן הוא תפס אותו, זאת אומרת שאני שווה משהו. זאת אומרת שגם אם עשיתי מה שעשיתי, הוא אומר לו, גם אם אתה עושה מה שתעשה, אבל תדע לך ששכר יהיה לך על זה שנלחמת עם היצר, על האיסורי מצפון האלו. רואים מה זה, איך גדולי ישראל ידעו לתפוס את ה... ידעו לחלוב את האנשים, ידעו לתפוס אותם בצורה של אמור ואמרת, בצורה של חוכמה. אומרים עליו שפעם אחת מהמשפחה, אחת מהבנות במשפחה, אז היא החליטה, הייתה כבר בחורה, היא החליטה שהיא רוצה ללכת לאיזה סרט בקולנוע, אני לא יודע מה היה שם, אבל זה היה משהו שממש לא מתאים לבנות המשפחה, בבית שלו. הוא היה סבא נראה לי. אז היא באה אליו, נכנסה, אמרה לה, אני רוצה סכום של כסף, שצריך לקנות כרטיס, וצריך ללכת לשם. הוא לא דיבר מילה. הוא פתח את המגירה, כמה זה עולה? נגיד 50 שקל? נתן לה 50 שקל, והיא הייתה מבסוטית, היא חשבה שהתקבל עכשיו איזה שפכטל על הראש. מה, את לא מתביישת? את מביישת אותנו, את עושה לנו בושות. נתן לה, הוציא לה, קחי. והיא הייתה מבסוטית, באה לצאת, כבר ככה, כשהדלת כבר כמעט נסגרה. אז הוא קרא לה, אמר לה, תדעי לך שאת שורפת לי את הלב. היא חזרה ונתנה לו את ה-50 שקל, אמרה לו, זה שורף לי יותר. הוא עבד איתה טוב, נתן לה את מה שהיא רוצה. לפני שהיא הלכה, קודם כל הוא כבר לא התגושש איתה, זה היה להזהיר גדולים על הקטנים. אתם רואים את הגדולים, איך הם תפסו את הקטנים? אמור ואמרת, כשהם תפסו אותם עם האוהב שלום ורודף שלום, ככה הם תפסו אותם. יש לנו בהמשך הפרשה, וכי תסבחו זבח תודה להשם, לרצונכם תסבחו. וכי תסבחו זבח תודה להשם, לרצונכם תסבחו. הרמב"ן מביא בסוף פרשת בו, שמהניסים הגדולים, מהניסים הגלויים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, אז אנחנו נדע ונכיר את הניסים הנסתרים. כתוב שבכל יום ויום
הקדוש ברוך הוא עושה לאדם ניסים ונפלאות כמו יוצאי מצרים, רק שאנחנו לא רואים אותם. אנחנו אומרים לו עושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו, אבל לעולם חסדו הקדוש ברוך הוא, החסד שהקדוש ברוך הוא עושה הוא בכל יום ויום, ואין בעל הנס מכיר בניסו. זה כמו כשעם ישראל היה במדבר, אז ביום הראשון פתאום הם רואים, וואי, יוצאים מהחוצה, תראה, עומר לגולגולת, איזה יופי. אנחנו לא צריכים לעבוד קשה, לא צריכים זה. אחרי, בוא נגיד, 25 שנה, כבר הבן אדם רגיל, הוא רק פותח את הדלת, יש עומר לגולגולת, יום שישי יש לו כפול, לחם משנה, אם הוא לא מוצא את זה ליד הבית, הוא צריך ללכת למכולת, ככה מרחק, אז הוא מבין, הייתי בו, משהו לא בסדר היה, פספסתי פה איזה משהו, אני צריך לעשות תשובה, בסלח לנו לכוון יותר טוב, מחר בבוקר תמצא את זה ליד הבית. כבר אחרי 25 שנה הם מרגישים שזה הכל טבע, הכל זורם, זה מה? 40 שנה, עד שהם נכנסו לארץ ישראל, ואז פתאום פסק המן, מתחיל, עוד נשאר להם קצת מהמן שבכלים, אחרי זה, מאיפה אוכלים? צא לשדות, תתחיל לכתוף. וואי, אז מה שהיה לי 40 שנה, או, כמה הייתי צריך להודות להשם, כמה הייתי צריך לשבע, בוקר טוב לך, עכשיו אתה נזכר להבין שכל מה שהיה עד היום זה בכלל לא מובן מאליו. אתה היית צריך פשוט להודות להשם, וזהו, על ניסיך ונפלאותיך שבכל העת. לרצונכם תזבח וכי תזבחו, זה רק תודה להשם. צריך להודות להשם על הניסים והנפלאות שהוא עושה, גם הניסים הנסתרים. היסוד ושורש העבודה אומר, ככה הוא כותב בצוואה, שהאדם אומר, בניי, תדעו לכם בניי, שהייתי מודה להשם על כל דבר, בין אם זה דבר שהייתי מבין, בין אם זה דבר שלא הייתי מבין, הייתי אומר, והייתי מפרש את ההודעה בפה מלא, כך הוא אומר. הייתי אומר, יוצרי ובוראי, אני מודה לך שעשית לי ככה וככה. אז הוא אומר, יום אחד נפלה לו הקופסה של הטבק. הוא הודה להשם על זה שנפלה לו הקופסה של הטבק. נתת לי קופסה של טבק, אני מודה להשם שנפלה לי הקופסה של הטבק. וכך הוא אומר, על כל דבר ודבר, הוא אומר, האדם פשוט, הוא הרגיל את עצמו, ואז הוא אומר לילדים שלו, כך הוא כותב בצוואה, יש לו צוואה ארוכה, יש צוואה גדולה ויש צוואה קטנה, זה כאילו קיצור של הצוואה הגדולה. והוא חוזר על זה הרבה לאורך כל הדרך, להודות להשם על כל דבר ודבר. כשאדם מודה, אז הוא רואה ישועות. כשאדם מודה, אז הוא פשוט מכניס, וזה מה שכתוב, רבן קניבסקי מביא את זה, ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדישכם. זה כתוב, מיד אחרי, וכי תסבחו זבח תודה להשם, לרצונכם תסבחו, ולא תחללו את שם קודשי. אז הוא שואל, מה זה קשור? מה, מי שלא מודה לשם השם, מי שלא מודה להשם, אז הוא כבר נקרא מחלל השם, ולא תחללו את שם קודשי? אומר, כן, מי שלא מודה להשם, זאת אומרת שאתה מתייחס, לכל דבר אתה מתייחס, כאילו זה טבע. הכל מנהגו של העולם. תודה להשם. אין כזה דבר שזה לבד. חילול השם, זאת אומרת ש... יש דברים שמתפקששים, יש דברים שהם לבד, זה לא הוא, זה כן הוא. אבל כשאני על כל דבר זובח תודה להשם ומודה להשם, אז אין כזה דבר שזה נעשה לבד. ואז יש כאן את ההפך מחילול השם, יש כאן את קידוש השם. היה בזמן השואה, עשה פלא פלאות. סיפרתי את זה שבוע שעבר לאבא שלי, אז הוא ימשיך לי לבד, הוא כבר הכיר את הסיפור. היו, אתם שמעתם על מי שקרא בספרי קורות הימים, על ורבה וווצלר, אלה היו שני ניצולים ממחנה אושוויץ, והם היו בתוך המחנות, והם הרגישו צורך לצאת ממחנות ההשמדה ולספר לעולם על התופת שהולך פה. הגרמנים, ממה ששמעם, הם אמרו שזה מחנה עבודה, מחנה כפייה, מחנה עבודה, אבל זה לא מחנה השמדה. והשמדות שהיו שם, הן נורא נוראות. אז הם החליטו שהם צריכים לצאת ולספר. ואיך תצא? זה כל בעיה לא יישובון. מי שנכנס לשם, אי אפשר לצאת. שם ישמור. המקום היה מגודר, כלבים מסתובבים, כלבים גם שהולכים על שניים ועל שתיים וגם על ארבע. זה לא שייך לצאת משם. גדרות. מי שהלך, חיסל את עצמו, אז זה מאבד את עצמו לדעת. אבל היה צורך לצאת, הם אמרו, העולם לא יודע, העולם לא יודע. ובסופו של דבר הם יצאו, והם גילו את כל התופת, ואומרים שההצלה שהם גרמו, זה גרם יותר מכל מישהו אחר שהציל. היה
ראול ולנברג שהציל הרבה, היה חסיד אומות העולם, היו עוד הרבה שהצילו, אבל ההצלה, הסיפור, העדות שהם העידו וסיפרו, זה עלה על הכל. שאז בנות הברית ידעו בדיוק מה שקורה, ואז יכלו לסייע כמה שהם סייעו, אבל... אז הם, הוא סיפר, היה אחד, אחד רודולף, ורבה וווצלר, שניים, ורבה וווצלר. הם היה להם איזה תפקיד, בתור יהודים היה להם איזה תפקיד מיוחד במחנות ההשמדה שמה, שהם קיבלו איזה קידום מיוחד שהגרמנים לא פגעו בהם לרעה כמו שהם פגעו בשאר היהודים. היה להם, לא יודע מה, איזה, כל העבודות השחורות הנאצים היו נותנים ליהודים לעשות. אז הם קיבלו איזה קידום כזה, ותמיד הם חיפשו דרך לצאת, תמיד חיפשו דרך לצאת, אבל לא היה שייך, היה להם פעם איזו הזדמנות לצאת, שיחדו קצין נאצי, אבל הוא, רודולף, הוא לא האמין שהנאצי ישתף פעולה, כי היה מקרים אחרים שהנאצי קיבל, תבינו את הכלים, קיבל כסף, ובסופו של דבר הסגיר אותם. אז הוא לא האמין, ולא לא רצה לברוח, אבל יום אחד תפסו אצלו קופסת, קופסת סיגריות. אמרו לו, אתה בערב מגיע לביתן מספר 40, והוא ידע שמי שמגיע לשם ונכנס לא יוצא חי. אז הוא אמר, עכשיו הגיעה השעה, אם כבר אני צריך ללכת, אז אני אבחר לעצמי את הדרך. אני לשם לא נכנס. הוא סיכם עם וצלר, ששניהם מתחבאו מתחת ערימת עצים בלילה, ויהיו שם, ומי שם יחפשו כבר את הדרך, איך הם... איך הם ימלטו משם. הגיעה שעת הערב, המסדר, ולא מוצאים אותם, מיד נשמעה הצפירה, כולם מתחילים ללכת בחיפושים. מתחילים והם חיפשו, התחבו מתחת ערימת עצים, פיזרו נפט וטבק, של שהכלבים, הכלבי גישוש לא יריחו אותם, ושכבו שם מתחת ערימת עצים. שכבו, שכבו, הכלבים היו שם, ו... התקרבו ולא הריחו אותם, ממש הלכו שם. אבא שלי אמר לי שכשהם היו שם, אז הם התחבאו שלושה. והשלישי מביניהם שהיה, הוא לא עמד. הוא... הפחד פשוט... מת. העביר אותו על דעתו, והוא התחיל לצעוק. ואז הם אמרו לו, או שאתה שותק או שאנחנו הורגים אותך. אתה עכשיו תסגיר אותנו, אנחנו נמות. אבל הוא השתגע. זה נורא, הפחד שם שיתק אותו. אז הם הרגו אותו. זה דין של חודף, הוא רוצה להרוג אותם. והם שכבו שם, לא יודע איך לא הריחו ריח של המת, לא, לא יודע. ככה אבא שלי אמר לי שהם הרגו אותו. טוב. שם כל הריח של מת. אולי, יכול להיות. כל יכול להיות. שם זה כן? עדות של אנשים שם, שהיו שם. כי הם היו שורפים את הגופות. כן, הכל הריח שם, אין... הריח בכלל לא ישנה לידך או משהו אחר. שם ישמור. הם שכבו שם מתחת הערמת עצים. ביום השלישי עברו שם שני אסירים גרמנים, ואז אחד אומר לשני, נראה לי שהם פה, נראה לי שהם פה. החוק שם במחנה שם היה ששלושה ימים אם אסיר ברח, שלושה ימים מחפשים אותו בתוך המחנה. אחרי שלושה ימים מפסיקים את החיפושים בתוך המחנה, מתמקדים בחיפושים מחוץ למחנה. ביום השלישי הם עוברים שם שני אסירים, אומרים, נראה לי שהם פה. מה, זה לא הגיוני, אנחנו חיפשנו אותם בכל המחנה, הם לא נמצאים, יש לי רגש. והם מתחילים להוריד ערימות, האסירים הגרמנים מתחילים להוריד ערימה של עצים, ועוד ערימה, ועוד ערימה, נשארו שלוש ערימות, והם שם שוכבים שלושה ימים בלי אוכל, בלי לשתות, כבר הפחד שיתק אותם, ועכשיו עוד נגזר עליהם למות במיטה הזאת שיתנו להם כדור בראש, לא יודע מה יעשו להם. הרימה האחרונה נשארה לפני שמרימים והם מגלים אותה, ואז נשמע צפירה של הפסקת אוכל. אז אחד אומר לשני, בוא נלך לאכול. הוא אומר לו, בוא, נשאר לנו רק את הרימה הזאת, אנחנו רק מרימים את זה, וגמרנו. הוא אומר לו, אתה לא יודע עכשיו, אם אנחנו נגיע מאוחר דקה, לא ישאר לנו אוכל. עזוב אותם, בוא נלך. וכשהם הלכו לאכול, כבר שקעה השמש, החיפושים הפסיקו במחנה, זהו, הגיע הלילה, החליטו שהם יוצאים. הם החליטו, הם כבר שוכים שם שלושה ימים, בלי כושר, בלי כלום, שלדים, והם באים להרים את הערימה של הקרשים שעליהם, מרגישים שהם לא יכולים. הכוחות לא עומדים להם. ואז הייאוש יהיה להשתיק אותם, באמת, לא, אז בוא, למות פה, וזהו.
אמרו שהם התאמצו בכוחות על טבעיים. הם הרימו את הזה, הצליחו לצאת, הצליחו לעבור לצאת מהמחנה, אומר בדרך לא דרך, זה רק יד ההשגחה, היו גויים מלא שעוינים, משתפים פעולה עם הנאצים, הצליחו לעבור, להיפגש עם אישה שהייתה מתנגדת לנאצים, היא הסתירה אותם, הפגישה אותם עם בנות הברית, והם מסרו את העדות שלהם על כל מה שהולך בתוך המחנות ההשמדה. ואז הצילו. אבל אומר, בוא ותראה, כשהם עמדו שם, והאסירים הגרמנים אומרים, בוא נוריד, נראה לי שהם פה. מה הם שם יושבים וחושבים? ובנו של העולם, תרחם עלינו, שלא ירימו את הקרשים. ויושב בשמיים ישחק, והוא אומר, אם לא ירימו את הקרשים, לא יהיה לכם כוח להרים את הערימות של הקרשים. אני רוצה פשוט להציל אתכם. והם מרימים עוד ערימה, והם מתחננים. ריבונו של עולם, למה אתה לא שומע אותנו? אני מתחנן, תשמע אותי, תשלח אותם לכל הרוחות, שיפסיקו להרים את הקרשים. והקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא יודע, אדוני, השיחה שלך נענתה. אני שומע אותך ואני מציל אותך. תהיה בשקט. תודה לי על מה שאני עושה לך. זהו, ההסתכלות הזאת היא שאין בעל הנס מכיר בניסו. בן אדם פשוט צריך רק לזבוח תודה ולרצונכם. לא להרגיש שזה כפוי ככה ולהגיד, טוב, יאללה, תודה, מה לעשות? אני לא מבין, יאללה, תודה. לא, תבין שזה הרצון, זה הרצון שהקדוש ברוך הוא רוצה, תסבח, כי באמת זה, אתה צריך להודות על זה, זה טוב לך. ניסיך ונפלאותיך שבכל העת. זה לרצונכם תסבח, ומי שמודה לקדוש ברוך הוא, אז הוא זוכה ורואה בישועתו, זוכה ורואה בישועות גדולות. זה התפקיד שלנו, להכניס את ההודעה ל... לחיי היום יום שלנו, להכיר בניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, על מה שאנחנו מבינים ומה שלא מבינים. נזכה בעזרת השם לראות ניסים ונפלאות, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה לאבותינו, במהרה בימינו אמן. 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 א